איזה כיף לנו ואיזה זכות יש לנו שגם הרבנית ימימה מזרחי איתנו גם הבוקר הזה. בוקר טוב הרבנית. בוקר אור החל, מה שלומך? ברוך השם, בסדר. את יודעת הרבנית, הגעתי למסקנה מה בעצם הכי קשה. כן. לנקות אנחנו הרי פחות יותר מנקים כל השנה, אז קצת יותר בסדר. המעבר, משהו במעבר. נכון. כאילו, כבר הכנסתי אתמול עוגה פסחית לתנור פסחי, אבל, ואני מסתכלת מהצד ואני אומרת, אבל יש כאן מלא חמץ. הנכון, על כיסא. ובצד, אבל הביסקוויטים מצד אחד, ואת מתבלבלת, אז מתי באמת, באמת כבר לגמור עם הכל, בסך הכל עוד מוקדם, עוד לא. ודיברתי אתמול גם עם חברות, וכולם באמת אומרות, מציינות את הקטע הזה, את המעבר הזה, בין החמץ לפסח. מקסים, את מתארת עכשיו תיאור פלסטי של המילה מצה. מצה זה בין לבין פסח, מצה ומרור. פסח זאת הגאולה המושלמת, המרור והרע המושלם, ואז יש מריבה, מצה ומריבה, בין הטוב לבין הרע, יום אשר הוא לא יום ולא לילה, לא פסח ולא חמץ, ואנחנו בין זה לבין זה, וזה ריח של גאולה. הריח שיש עכשיו, זה מה שנרגיש דקה לפני שהמשיח מגיע. רגע, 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 אז מה המציאות עכשיו? זה כאן או כאן? המציאות הזאת היא בשורה ענקית. היא צירי לחץ של משהו שבאמת עומד לקרות. ובפרט אצל נשים, אנחנו יכולים לראות שאם יש גברים בלחץ בימים האלה, הם בלחץ מהלחץ שלנו. תפסיקי לי לחץ, את מלחיצה אותי. אבל במובנה, אין להם לחץ. אז למה לנו יש? ומגיע הרב זייצ'יק, זכר צדיק לברכה, ומגלה סוד מופלא מהזוהר הקדוש. והוא אומר, נשים בימים האלה יהיו בלחץ פי כמה וכמה מאשר גברים, מפני שבתת המודע שלהן הן יודעות משהו שהוא לא יודע, והוא לא ידע גם בהיסטוריה. הוא מביא את הזוהר המהמם הזה על מה שקורה בליל הסדר, ורק אישה יודעת. בליל הסדר קורא יצחק לאסב מידת הדין, ואומר לו, הווה לי מטעמים בעבור תברכך נפשי. ורבקה שומעת. רבקה זו השכינה, היא יודעת שבלילה הזה, בלילה הזה, אוצרות תללים נפתחים. זאת אומרת, כל השפע יכול לרדת בליל הסדר, או חלילה להתפסס. והיא שומעת שמידת הדין עומדת לקבל את כל הטוב הזה. היא רצה ליעקב, מכינה לו שני גדיי עיזים, לכן שרים חד גדיה, חד גדיה, כך לפי המקובלים, ואומרת לו, מהר, מהר, רוץ, תקבל את הברכות. היא עומדת מאחורי האוהל, והיא שעמדה, אין עמידה אלא לשון תפילה, אבל גם הם עומדים השונאים שלנו, ויש להם כוח תפילה שלא אחד בלבד עמד. היא שעמדה, הוא עמד. מי ינצח בערב הזה בתחרות הזו? מי יגנוב את הברכה של וייתן לך אלוקים מטל השמיים? ולכן למחורת ליל הסדר אנחנו אומרים, מוריד הטל. אני אקרא את המילים של הרב זייצ'יק. עומדת רבקה וחרדה למראה העליון הזה. ברעדה היא מתכוננת לקראת העושר הזה שעתיד לרדת בליל הסדר. היא האם המפוקחת והחכמה, צופיה ברוח הקודש ואומרת לו, מהר, מהר, אין זמן להסס ולפקפק, אין זמן לוויכוחים, לוותרנות ולענבה, שכן הנה יהיה רגע ואיננו. האור יעבור, העת הברוכה נחפזת להיעלם, ואם תאחר את הרגע הזה, תהיה זו בכייה לדורות. מהר וחטוף מלוך אופניים את הברכה שכבר התחילה לרדת לעולם, והיא באמצע הדרך.
כל הלחץ הזה, זה מה שנשים מרגישות עכשיו. יצחק, האיש לא חושד בכלום. החג מגיע, ואיתו הברכה. אין לו מושג שעומדת אישה, ובתת המודע שלה מרגישה, it's now or never. זה יקרה בליל הסדר הזה. הבת שלי אני אראה אותה מסודרת השנה, הבן שלי אני אראה אותו מסודר, את עצמי אני אראה מסודרת בסידור מלא. רק את זה נשים מרגישות בימים האלה, בישורת האחרונה. התפילה הגדולה, הגדולה שצריך לחטוף, זה מחר בעזרת השם בערב זכה אותי. לבאר את מגעי בתי הנפש. אנחנו לא רק מנקים בית פיזי, אנחנו מנקים את הבית הזה בתוך הלב. תוציא לי משם פחדים שכבר תפחו, תוציא לי תחושות של החמצתי, כל מיני חמצים שאני בטוחה שאני כבר לא אצליח לעולם, לעולם להיפטר מהם, שיהיו בטלים כעפר הארץ. אל תפסידו את הרגעים הגדולים האלה, את חצות הלילה של ליל הסדר, שכל אחד, כך כותב הרב חרלאפ זצ"ל, מקבל דרגת נביא, יכול לבקש כל מה שהוא רק רוצה ברגע הזה. זה לחץ שרק נשים מכירות. רק אנחנו מרגישות את זה בתת המודע שלנו. איך אמרת? בין לבין. אנחנו עומדים חס ושלום בין המרור, בין הכללה, לבין הפסח. דילוג ענק, ישועה ענקית. אז תחטפי. איך כתוב? חוטפין מצות בלילי פסחים כדי שישאלו התינוקות. ישאלו ויבקשו. אני רוצה את כל בנות ישראל, ילדה קטנה בסמלה לבנה, עומדת ושואלת, מבקשת מכל הלב גאולה וישועה לבית הקטן שלנו, לבית הגדול הזה שנקרא עם ישראל. נשים יגנבו ברכות בליל הסדר. הן הכוח הגדול הזה, הרי גנבה זה דבר מגונה. מה זה לגנוב אפיקומן? מה זה שאם אמא מדברת על גנבת ברכות? צריך כאן סוג של פריצת מסגרת אמיצה. קוראים לזה בעברית חירות. פתאום חשיבה אחרת. לא, זה לא בסדר. אני לא אתן לזה להמשיך כך. אני רוצה חידוש. אני רוצה ברכה. אני רוצה גאולה. שבעזרת השם נזכה לחירות הזו, לגנוב את המצע הזו, את האפיקומן המאמם הזה שמחכה לכל בנות ישראל השנה. שלא נרפה, שלא נקרוס חס ושלום עד הלילה הזה, נהיה דרוכות וערניות כמו אמא רבקה, ויתן לך האלוקים מיטה לשמיים, משמני הארץ, רוב דגן ותירוש. אמן הרבנית, אמן ואמן, שבאמת נזכה כולנו להרגיש חירות אמיתית. אמן, גם... בשורות טובות. אמן, אמן, תודה רבה לרבנית ימימה מזרחי. פסח כשר ושמח בעזרת השם. פרסומות ושבים.